קטן בעיניים והנה על המקל מבקש אישור, גישור, אפשור אתה מתרגש, אה? איזה נחמד שאתה מתרגש. זהו? אני לא הייתי קורא לזה זהו. זה כל כך בנאלי לקרוא לזה זהו. אני הייתי קורא לזה מעבר, שינוי, מעבר לדברים אחרים. מה פתאום זהו? אני סיימתי. מה, אתה חושב שסיימת? לא, אני חושב שלא. גם אני חושב שלא. אני הולך למות. לא! אני לא באתי לקחת אותך, אני באתי לדבר איתך. זה הגיל שלך, ככה גיל 40, אני ככה אומר, אני עושה תהליך עם אנשים, אני קורא לזה שיחות עם המוות, זה סדרה של 13 פגישות, 50 דקות כל פגישה, לפי השעון, אנחנו מדברים על משמעות החיים, על כל מיני דברים שיכולים, שקרו, זה יכול להביא לדיכאון, אבל זה יכול להיות דווקא ממש מועיל. נו, למה אתה לא מציע לי קפה? אני הייתי רוצה קפה שחור, שחור, שחור! אני מתלוסס, הוא לא מבין את ההומור שלי. לחיים! לחייך צוקי! אני לא אסכן את המונוטין שלי, תשתה. כל אחד רוצה להיות זמר. כל אחד. אז מה? באת להגיד לי שהחלום שלי מת? אני לא... אבל זה אף פעם לא היה החלום שלך. אתה רצית לגעת לאנשים בנשמה? אז למה עשיתי את כל זה? אני לא יודע, אנשים בגיל שלך עושים דברים מטורפים. הכל עוד יכול להשתנות, אתה מבין? אתה יכול להיות מורה, אתה יכול להיות זמר, מורה זה מקצוע קדוש.
שם למעלה מחכים לתוכניות שלך. אז מה אני צריך לעשות? אני לא יכול להגיד לך, זה עניין של אתיקה מקצועי. אבל אתה יכול להתייעץ עם מישהי מאוד חכמה, מאוד מבינה אותך, אסתי. אתה בכלל סיפרת לה מה עובר לך בראש? לא. כל הג'ונגל הזה והמקלט שיש לך, צריך לדבר, ציקי. טוב, אני חייב ללכת, הזמן שלי מאוד יקר. אל תלך. לא ידעתי שאתה כל כך סנטימנטלי. צוקי, אולי זה לא אתי, אבל לגבי יסקי, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן את המייבש. לחיים. נובל. על מה? על מה? על כל השיגולות האלה שלי? שהמשכת לצעוד איתי? על כל המסע הזה שעברת איתי? באמת. סוכי, טוב שדיברנו. כן. אסתי, תעצמי עיניים. תעצמי עיניים. רגע. יאללה, קצת קדימה. עוד קצת. מה עכשיו? עוד טיפונת. נו מה? רגע, שנייה. סבלנות. אני לא יכולה. רגע. שנייה. אסתי. כן. תחתני איתי שוב. כל אחד צריך שמישהו יאמין בו, כל אחד צריך שמישהו בו יאמין. במסע של החיים אנחנו משתנים, והופ, הופ, טרלה ילדה, אנחנו כבר מלבאים. היינו ילדים בלדים, לקחתם אותנו לגינת המשחקים, התגלשנו מה בקרישה, הסתכלתם עלינו בעיניים ואמרתם הראיתם שכבר לא כדאי להתלהב יותר מדי, שלא ניקח אתכם כמובנות מאליו, אבל העיניים שלכם דיברו, העיניים שלכם דיברו. כל אחד צריך שמישהו יאמין בו, כל אחד צריך שמישהו יאמין בו. במסע של החיים שוב, כל אחד צריך